אז חלק מה שאנחנו עושים פה זה גם להכיר מושגים חדשים, אז תכירו גמם, בסדר? גוגל, אמזון, מייקרוסופט, אלפאבית, מטה, גמם. זה ככה המושג שאנחנו קוראים לכל ענקיות הטכנולוגיה האלו, ויש איזושהי טענה שאומרת שהצמיחה שלהם דואכת, אז שימו לב שדווקא בשנים 2020, 2021, 2022, הן צומחות, בסדר? זה לא, אני לא יודע, אנחנו כבר בסוף נובמבר, אפשר לומר, ואפשר לראות שהן ממשיכות לצמוח וממשיכות לגדול. אם ניקח את אמזון, בסדר? זה 2020, 2021, הצמיחה שלהם ברווחים הכוונה. אנחנו רואים את אפל, אותו הדבר, אנחנו רואים את אלפאבית, אנחנו רואים את מייקרוסופט, בכל החברות האלה, עם כמה שהרווחים שלהם עצומים במספר, הרווחים שלהם גדלים. היחידה שאולי אפשר לומר שכמעט ולא הייתה צמיחה, זו מטה. דיברנו על זה, דיברנו על למה, דיברנו על מה ההשקעות שלה ועל מה היא רוצה להקדים את כולם עם כל המטאברס וכו'. מייקרוסופט גם אותו דבר, ניהול מעולה, ניהול שאומר אנחנו תמיד יודעים איך אנחנו שמים את עצמנו ביחס לענקיות האחרות, עם הרכישות הנכונות שלהם, ומה שהם עושים למשל עם לינקדין, כל הזמן עם הפיצ'רים, זו עבודה שעליהם הם באים על שכרה, מה שנקרא. אפל אותו דבר, אפל, שוב, אנחנו רואים פה למשל מ-2021-2022, אנשים לא כל כך יודעים להעריך את זה, זה רק 6%, זה לא רק 6%, עם המחירות של אייפון ואייפד, זה לא רק 6%, זה המון. אמזון, מן הסתם, עושים תהליכי ייעול הכי מטורפים, זה יהיה סופר מעניין לראות את ההתנהגות הזאת גם ב-2023. אז אלה ככה המספרים.